שלום חברים, מוסטר ג'ורן, מה קורה? חבר שלי עידן, זה פרודיה עליו. אבל עידן, הסברתי לכם כבר חברים, אתם לא יודעים להריץ, לאהוב עידן, לראות מי זה, נכון? זה עם הראש, אז זה סרטון, רוצה שלי ניו יורק יפה? גוניקס! אני תומך בכם, אמרו את מה שקוז'יקרו אמר, במידה וילך ייקח את ישראל לאליפויות עולם, קודם כל קוז'יקרו אתה מקשיב, וככה מהר, אתה, אם יש קיר ואתה תנקח בו, אני מאמין שיש סדק בקיר, לא בטוח שלא יהיה. אני תמיד אמרתי שאתה השחקן הישראלי הכי גדול, תמיד אהבתי אותך. תודה אחי על הסרטון. עכשיו, או אליפויות עולם עם ישראל, זה אני אדבר איתו את הקשב, או ניו יורק ניקס. על כל מקרה, אני תמיד אתמוך בניקס, כי זו קבוצה שאתם תמיד אוהב. אורי, עכשיו, הוא, עולם, הראיתי לכם איזה עולם, הוא בא וזה מצחיק עשתי. עכשיו, זה פרודיה שנקראת ככה. תהנו. עידן במחלקה. זה חלק אחד וזהו. עידן in the clinic. Enjoy. אורי. שנייה. היי, מה קורה? היי דן, היי, שלום. זה היה יותר אורי אודריה ופרופסור מייקל רוזנשטיין, מה שלומכם? הכל טוב, תקשיב, אני אתן לאודריה לדבר ראשון. כן, אורי, כן. כן, דן, ספר לנו מה... מה קורה איתך? מה עובר אליך? גיהנום. מה זה גיהנום? זה העולם, זה לא גיהנום. אז ככה, בסופו של דבר, מה שקורה זה שאני יכול לתת דוגמה כזו, דוגמה של פנטזיה. אתם רוצים? כן? לך זה, לך זה. שתראו את העולם שלי. בסדר? לך זה. אוקיי. אז ככה, נגיד ויש חזיר. חזיר. כן? בתוך סוויין, מה שיר שקרה? כן, סוויין. כן, סוויין, גרמני זה חזיר. בתוך טירה. טירה? כן, טירה גדולה. והחזיר, הסוויין, הוא בעצם בתוך חדר שם, בטירה, גבוה למעלה. והוא, יש עמיתות, הוא אוכל את עמיתות, הוא עושה פרלגן, הוא פרק את כל המקום. אוקיי, כן. פרק! בסדר, אתה אמרת פרק פעם אחת, פרק את המקום. פרק. אנחנו, עידן, הבנו שהוא פרק. כן. עכשיו, יש... החבורה של אנשים ואבירים מחוץ לטירה למטה רואים את השוויין, את החזיר, אומרים לו בואו, הוא מפרק, הוא רס לנו את הטירה, עשנו בלגן וזה מה, מו? הוא משתגע, עכשיו יש חלון שם ו... הוא עושה, הוא חושב לקפוץ הוא רוצה לקפוץ, זה לקפוץ נו? אז זה ככה החיים שלי. וואו, זה בלתי יומן, מי ספר לך את זה? את האמת הרעיון לקחתי מחבר שלי ג'ון פלצן, מאסטר ג'ון. מאוד חכם, גאון, בלתי יומן. כן, בסך הכל, זה ככה החיים שלי, זה בדיוק, הדירה שאני גר בה זה כמו שבחורה מהמשחק סיילנט היל, היתר מייסון, זורקים אותה לצינוק שם והיא רוצה לתאבד שם, בצינוק. איך תדע מה יש שם? אוקיי, מספיק, לא צריך עוד... מה זה, כן. הלר מייסון. אוקיי, תקשיב, עידן, אני חושב שזה מספיק, הבנו. למה אתה ככה... אני, אין מה לעשות בחיים, כלום. מאסטר ג'ון חי רמה. אני ליצן. בדיוק כמו הסוויין. כן,
בוא לא נשווה אותך לסוויין, לחזיר, בוא תמשיך, עזוב, תמשיך, תראה, כן, תתרכז על עצמך, אוקיי, בסדר. בסדר, אז שנייה, שתי מול. בסופו של דבר, אין לי כלום, אין לי שום דבר, יש לך עבודה, אתה עובד. כן, אבל... טוב, תספר לנו, עכשיו אני אתן לדוקטור אורי אודריה לדבר. פרופסור אודריה. שידבר, בסדר. תקשיב, עידן, למה אתה כל הזמן חוזר על המשפט יוקיץ', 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 מי זה הבן אדם הזה? כן, מייקל רוזנשטיין, פרופסור, תגיד לו, מי זה הבן אדם הזה? מי זה יוקיץ'? יוקיץ' זה ג'וקר, זה... זה... רגע, אמרת ג'וקר? כן, אודריה. ג'וקר זה, זה דמות דמיונית, זה לא אמיתי. הוא ג'וקר, הוא שחקן של דבן ארגץ, הוא כוכב. כוכב גדול ו... והוא ג'וקר. הוא בן אדם, הוא לא ג'וקר. Yeah, זה כמו מאסטר ג'ון, בן אדם, אבל דרקון. עזוב, מאסטר ג'ון זה משהו אחר. אתה מדבר פה על... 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 שחקן כדורסל, הוא כמו הג'וקר, החיים שלו, השושל שלו זה על הג'וקר. אין מה לעשות. הוא צוחק על כולם. כולם קוראים לו ג'וקר. לא, קוראים... זה לא נכון, הוא לא ג'וקר. ג'וקר זה משהו אחר, זה טירוף. הוא ג'וקר בגלל שהוא עובד על שחקנים, אני חושב במסירות, עובד עליהם, הם חושבים שהוא לא מוסר, אז הוא מוסר. מהלכי כדורסל, כן, רוזנשטיין, נכון? עידן, זה מהלכי כדורסל, זה לא אמיתי, הוא לא הג'וקר, הוא לא ארתור פלק. אוקיי. תקשיב לנו, אתה רוצה שאנחנו נעזור לך? תקשיב לנו, בסדר, אוקיי. תכלס שאני רואה אתכם, כן? אתם כמו כזה נקניקים. מה? כי אתה יודע, כזה... אני יודע, מכיר את העולם שלי, ואני יודע שהוא הג'וקר, אתם מעליבים אותו. הורגים ברגשות שלו. קודם כל, אם הוא הג'וקר, אין לו רגשות. דבר אחד. דבר שניים, אתה לא יכול לקרוא לאנשים בעלי חוכמה כמונו נקניקים. בסדר, בסדר, סליחה, סליחה. טוב, אנחנו סיימנו, אנחנו מציעים לך, עידן, כמה שיותר לראות את מאסטר ג'ון, הוא יעזור לך בחיים, הוא יהפוך אותך לגדול, עשית לך מהדיכאון, אין לי חברה. הוא ישיג לך חברה, ישיג לך חברה. ביטחון, אין לי ביטחון, אני מה אגיד. הוא יגיד, ובעצם נשאר משהו אחד, עוד ריאה. חיית. בחייה? לא, סתם. בואו נחזור לעולם שלי, אני מרגיש שאתם לא רואים. ראינו, דיברת על החזיר, ראינו את העולם שלך. לא, עוד משהו אחד על העולם שלי אבל, לא רק החזיר. נו. סביר אדם. רגע, רגע, עידן, אתה אספר. כן, פרופסור. מה קרה בסוף עם החזיר? הוא קפץ? היה שם ככה מלא אבירים בחוץ, כמה אבירים נכנסו לחדר, לקרוא אותו או להרוג אותו, הוא חיסל אותם, הוא חיסל את האבירים, ואז באו איזו תגבורת להביא עוד אבירים להרוג אותו, אז לא היה לו ברירה, אז הוא קפץ, רק בגלל זה, אבל הוא קודם כל חיסל את האבירים הקודמים. פי, זה בלתי אומן, וואו, איך הוא יודע איזה? מאסטר ג'ון, שכל יש למאסטר ג'ון, מדהים, מדהים, רק אחרי שחיסל את האבירים קפץ. כן. וואו, אוקיי, יאללה עידן. תבלה. אפשר עוד משהו? להכניס גם... לא, לא, זה מספיק, מספיק עם העולם הזה. אוקיי, אוקיי. בסדר, יאללה. אז כל מה שאמרנו, כן, כן. יאללה, מאסטר ג'ון. זה זכרו של צדי גרוזמן.
סטדיון שלי את הכל. מצלמה היום. כן? פסו. כן, מצלם הכל. איזה יופי. בסדר, שיצלם. יואו.